אני לא רוצה להגיד, אבל אני אגיד את זה אך ורק כדי שנלמד מוסר. תראו, יש הפגנות המוניות בכל רחבי הארץ. הפיכה של ממש. מה המנטרה? על מה הם חוזרים? בושה, בושה, בושה. מה הם צועקים? כתוב אצל אדם וחווה, אחרי שהם אכלו מעץ הדעת, כתוב בהתחלה, והיו כעירומים, בהתחלה כתוב, לפני העץ הדעת, שניהם היו מהלכים עירומים בתוך גן עדן, ולא התבוששו. למה? כי אין יצר הרע, לא היה יצר הרע. לאחר אכילת עץ הדעת, מה כתוב? וידעו כעירומים הם, ויתחבא האדם, וזה, איך כתוב שם? את כולך שמעתי, ויאמר לו אייכה, וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת, כל העניין של בושה, מתי הגיעה הבושה הגיעה? מתי נולד הבגד בכלל? מה זה בגד? אנחנו מכסים, אנחנו מתביישים בחלקי הערווה, אנחנו מתכסים, כן? מתי אדם מתכסה? מתי אדם מתחבא? כשהוא מתבייש. איי, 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 אז כל הבושה הגיעה מתי? אחרי אכילת עץ הדעת. מה הם צועקים? מה הם צועקים? שתי דברים מרכזיים. בושה ודיקטטורה. הפוסל במומו פוסל. אומר הבעל שם טוב, כל הנגעים שאדם רואה חוץ, כל מה שאדם רואה בחוץ, זה מנגעי עצמו. הבושה היא לא נחלתנו אנחנו. אנחנו לא, אין לנו על מה להתבייש. אנחנו מחזיקים בלפיד היהדות במסירות נפש. עברנו אינקוויזיציות, שואות, פרעות, שמדות, עברנו טלטלות, גירוש ספרד, עברנו היום ונורא מה שעם ישראל עבר. החזקנו בתורה, נשארנו דבוקים בשם יתברך, עם כל הניסיונות, עם כל העוני, בחורי ישיבה יושבים ועוסקים בתורה ומקריבים את חייהם, ובלבד להמשיך את המסורת, להמשיך את לפיד היהדות, להעביר אותו מאב לבן, לא סנבר אותם, לא כספים, לא סנבר אותם, לא תאוות העולם הזה, לא נשים, לא אינטרנסים, יושבים ומקריבים את חייהם בדבקות בתורה ובהשם יתברך, ומגנים על כל ישראל. אז הבושה צריכה להתייחס למי שצועק בושה, מי שנטש את היהדות, מי שנטש את היהדות בשביל קריירות, בשביל כספים, בשביל כל דבר אחר, בשביל להיות לדמות לגויים ככל הגויים בית ישראל. אתם החי העיקרים, בשרי, לא חס ושלום, אני לא בא, חס ושלום, לא, אני מאהבה אומר את זה. אתם צריכים לדעת ולהפנים את זה שהבושה היא נחלתכם. הבושה היא נחלת אדם שפרש מהמרוץ, ודווקא בסוף. כשאנחנו לקראת הסוף, עברנו כבר, הסבות שלכם היו צדיקים, הסבתות שלכם היו צדיקות. כמה דורות קדימה, כולם היו שומרי תורה ומצוות. עכשיו לקראת הסוף, בצר לך אחרית ימים, לפני ביאת גואל, זרקתם את הלפיד, עזבתם את השבת, עזבתם את התפילה, עזבתם את עלת המשפחה, ואתם באים לאותם אלה שבמסירות נפש, מחזיקים את הלפיד, להם אתם אומרים בושה. מי שומר כאן על המדינה, אתם חושבים? מי נותן סייעתא דשמיא לכל הטייסים ולכל הצבא? מאיפה הוא מגיע אם הקדוש ברוך הוא לא שומר עיר? שב שקד שומר. להם מגיע הצלש. שמעתי שאחד, איש הייטק אחד, הבחורי ישיבה רקדו במעגל, והוא לקח חבילה של כסף וזרק לעברם. והוא רצה לתפוס תמונה ולצלם איך הם עוזבים את הריקוד ורצים אחרי הכסף, והם המשיכו לרקוד בהתלהבות ובשמחה ובדבקות. הפוסל במומו פוסל, הוא עודף אחר הכסף. כל הנגעים שאדם רואה חוץ זה מנגע עצמו, אתה הקרבת את כל חייך בשביל כסף נתעב, תאוות ממון, הקרבת את היהדות. בגלל ממון, עכשיו אתה בא לאלה שרוקדים להשם יתברך, אלה שקמים לשחרית, מתפעמים מנחה, ערבית, לומדים תורה, מוכנים לחיות בעוני, ובלבד שיעסקו בת... להם אתה בא לספר סיפורים על רדיפה אחר כסף.
אתם קולטים, זה האודסה שלהם. הדיקטטורה היא חלקם ונחלתם, לא נחלתנו. הדיקטטורה היא נחלתם. ההתנהגות עד היום הייתה התנהגות דיקטטורית. אז תראו מה הולך פה. הם מוציאים מהפה את הפנים שלהם, זה הכל מהשם. השם נותן להם את המילים בפה, את הבושה ואת הדיקטטורה, זה נחלתם.